יו! אז בוקר טוב חברים, אנחנו נמצאים בטבריה ואנחנו בדרכנו ליער שוויץ. אנחנו מנסים לעשות פה איזה A-B, לקחת את האוטו למעלה ואז לרדת לאוטו שני ואז עוד פעם לעלות כמו איזה חוליגנים. חבר'ה, יש לכם משהו להגיד? פה עם איתן המקפיצה. איתן המקפיצה. כמו איתן המקפיצה. איפה הוא? איפה איתן? זה איתן, נעלה עם איתן. וואי, חייב את איתן. בכל מקרה, מה הרגשות? מה הרגשות? מה אומרים? פעם ראשונה, הולכים להתרסק אחוש... חס ושלום. בלי כללות, חבר'ה, נעשה מונטיזציה. נעשה מוטיזציה. נעשה טיט, כן. הולכים להתרסק של החיים. כן. אדם, מה יש לך לומר, אדם? נהיה בסדר, נוסעים בעזרת השם. עושים בעזרת השם. רק בזה. וחובה קסדה, נכון? או בלי קסדות? חובה. בלי קסדה, סבבה. טוב, אנחנו הגענו לנקודה של ברינקי, נכון אדם? ברינקי? כן. ברינקי. הנה האופניים שלנו, חובבנות יתר, כן? זאת הכנרת, זה נקודת המסלול. כמובן גם שירים, שתינו גם קפה לפני זה, אנחנו מצוידים היטב. יאללה, נתראה במסלול. אדם, תיתן גז. חבר'ה, זה לא צחוק. חבר'ה, זה לא בשבילי. לא, תזרום. איך היה? כיף.
שמע, זה מטורף. תעצרו באמצע, אחי. כן, כן. אחי. וואו. זה היה כיף. קפצתם את הדבר הזה? זה היה מטורף. תרים את הגוף. תוס קצת אחורה שיראו. נוציא תמונה מהסיפור. תקשיבו, זה משהו לא נורמלי. איזה כיף, מטורף. זה משהו לא נורמלי. מה זה ממשיך? הוא טס. חבר'ה, אדם, תסתכל, אני רועד, אני רועד, תעשו, טוב חבר'ה, זה באמת מטורף, זה היה רן היכרות, אני אישית, בחיים שלי לא עשיתי דבר כזה, אדרנלין בשמיים, זה לא, שוב, גם אתם תגידו, זה לא לחובבנים, לא, תגידו, זה גם לא דומה לשום דבר אחר שהכרנו לפני. מה זה, עשינו בן שמן זה בן טיט, זה כמו השביל שאתה מגיע עד לפה אחרי שאתה... מה זה, איזה טירוף. וואלה, זה נראה קל. אתה אומר לי שפרייברט לא עובר את זה? אדם, מה? למה קורה את זה למטה?
מה החלקתי? עצור. ראית? מה? מהבוט? כן. מצולם. בסדר? יאללה, בוא נמשיך. לא נפלת, לא רכבת. יפה. יאללה, שלא... איזה חליקה גם בדיוק לפה. אז רגע. מה, זה היה חלק? אוי, מה אתה רוצה ככה? אוי. סע קצת. סע. אוי. יואו! זה היה כיף. קפצת את זה? לא ראית? לא. מה לא? אני קפצתי. צאתי, יש לך פה קפיצה אם אתה רוצה. אוי! יואי, נתקע לי. מה? וואו. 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 יו. וואו. יא. יו, איזה חליקה. יו. וואו. איזה כיף המגן בערך. מזל. אוי. וואו. וואו. יואו. איזה מזל. תראה את הפרה. תראה. יואו, זה הילוך קל. וואו! יו! חכה לו. חכה לו.
אני מחליק פה. מה? דוד, עצור! אוי! בוא לפה! כן. תגיד לי שכן, איזה כיף. וואי. זהו, איזה באסה. חבר'ה, עשינו את יער שווייץ. איזה מסלול עשינו? איזה מסלול עשינו? פינקי בלוז. לא, באמת, איך קוראים לזה? ברינקי, שברינקי. שפינקי בלוז. קודם כל, הפעם הראשונה, עשינו פעמיים, כן? כי אנחנו פה עם שתי רכבים וזה קאדר לעלות, לרדת. A ו-B. A, אבל זה לא קל. C, D. קיצור, עשינו בפעם הראשונה, אני קיבלתי פיק ברכיים, ואז בפעם השנייה כבר יש יותר ביטחון, נכון? למרות שדוד, אין לך פחד, נכון? אין פחד. איש ללא מעצורים. איש שלא מעצורים. האיש שלא ידע פחד אתה יודע, מי. אפשר להוריד לו את הברקסים, אפשר להוריד לו את הברקסים. עושה עם הרגליים, כמו פעם. וואלה, היה חוויה. אני מקווה שאהבתם את הוולוג. תעשו לייק, תעשו מנוי, תלחצו על הפעמון, ונתראה, תעשה עם היד ככה לבית, תעשה כאילו סגור, כן.